ככה תכינו סינבון שוקולד טבעוני שלב אחרי שלב. אז קודם כל להכין בצק שמרים, הוא יוצא ממש ממש דביק כמו שניתן לראות, זה בסדר, זה כדי שהוא יצא בסוף כמה שיותר רך, ככה הוא אחרי התפחה. עוד פעם צריך כזה לקפל אותו, הוא דביק, אם תקפלו אותו הרבה אז הוא יהיה פחות דביק. אפשר גם להשתמש בשכבה רצינית של קימוח כמו שאני עושה פה, זה גם מאוד עוזר להתמודד עם המרקם, ומהר מאוד הוא מתמסר וקל לרדד אותו. אני החלטתי ללכת על סגנון קצת כמו רוגלח, אני רידדתי ממש דק את הבצק, אפשר גם יותר עבה, ככה גם יצא שעשיתי המון מילוי, אם תעשו רידוד עבה יותר תצטרכו פחות מילוי ויותר בצק. הוספתי גם שוקולד בפנים כי אני מוגזמת, וצריך לגלגל טוב צמוד, לחתוך לחתיכות בעובי הרצוי, לסדר בתוך תבניות, ככה עשיתי גם עם החצי השני של הבצק, לשם הכנתי, נגמר לי ממרח שוקולד והכנתי מילוי רוגלח, וככה זה נתן לי גם עוד אופציות למתכון, וזה יצא סופר טעים, אז למה לא? אז ככה אני מגלגלת את הדוק, חותכת, מנסה שהכל יהיה ככה באותו גודל, יצא לי 2 תבניות, ככה זה נראה לי לפני ההתפחה, ככה אחרי ההתפחה. אני החלטתי לעשות כמו בסינבון הקלאסי ולמרוח שמנת צמחית במקום שמנת מתוקה, אפשר לשים חלב, ולא הצלחתי להחליט לגבי הציפוי, אז עשיתי אחד עם גבינת שמנת טבעונית, קצת סוכר וקקאו, כדי שיהיה לי כזה ציפוי שמנת קקאו, מרקם שלו זה משגע, וגם הטעם האמת, ופה עשיתי יוגורט עם אבקת סוכר, שזה קצת יותר כמו הציפוי הקלאסי, או גבינת שמנת עם סוכר, לא משנה. ואז לא הצלחתי להחליט, אז עשיתי כזה כמו דמקה, חצי, ובאמת שכל האופציות, כל המילואים, כל הציפויים, הכל סופר טעים, זה ממש החלטה שלכם, בכל מקרה זה יוצא טוב ממש, יוצא סופר רך, סופר טעים, וזהו, תנסו.